שלום, אני מארחת את עצמי היום בפינת הקיטורים של מיכל שטורחן. אנחנו נמצאים כאן היום בעמק המעיינות, זה אירוח של גיא וחברותיה לטיולים. אני רוצה להתלונן, עכשיו לא שומעים כלום. מה זה? אל תגידי לי איך לביים. לא, את לא מביימת. אני מביימת, אני אצלמת, אבל את לא אומרת לי מה לצלם. אבל אני אחר כך עורכת את זה. פוחי. נו, תפסיקי, תדברי. אנחנו נמצאים כאן בפינה, בתחנת מידע של עמק המעיינות של רשות הטבע והגנים. פוחי, אבל לא שומעים אותי. שומעים, שומעים, תפסיקי לבלבל. בוחי, מי מכיר את המצלמה? נו, יאללה, דברי. בקיצור, אני עכשיו רציתי להתלונן על שויכה, עכשיו אני אתלונן על משהו אחר. עכשיו אני רוצה להתלונן על פוחי. זו פינת הכיפורים על פוחי. לא, זה... אני לא מוכנה... אני לא מוכנה שפוחי תגיד לי מה לעשות. מה, פוחי? יאללה, בואו. את גרועה. אותך למיכל.